ראינו שבהינתן מיקום הגוף, כלומר הוקטור R, נוכל על ידי גזירה למצוא את הוקטור V, וקטור המהירות, ועל ידי גזירה נוספת נוכל למצוא את וקטור התאוצה, הוקטור A. ברוב המקרים, כאשר נקבל בעיה פיזיקלית, לא נקבל את הוקטור R וממנו נמצא את V וממנו את A, אלא דווקא הפוך. נקבל דווקא את הכלל על התאוצה, כלומר את הוקטור A, וממנו נרצה למצוא את המהירות ואת התחזית עבור מיקום הגוף כתלות בזמן, כלומר את הוקטור R. במצב הזה נשתמש בפעולה הפוכה מנגזרת, פעולת האינטגרל. בהינתן A פלוס תנאי התחלה, ומיד נבין למה אנחנו צריכים תנאי התחלה, כאשר תנאי ההתחלה הם המיקום ההתחלתי, המיקום בזמן 0 בציר X ובציר Y, המהירות בציר X בזמן 0 והמהירות בציר Y בזמן 0, נוכל להשתמש הפעם באינטגרציה למצוא את V ובאינטגרציה נוספת למצוא את הוקטור R. נסתכל על דוגמה. נתון ש-A שווה ל-2X כובע ועוד 4Y כובע. יש לנו תאוצה, תאוצה לא תלויה בזמן, כמובן זה אומר מהירות תלויה בזמן ומיקום תלוי בזמן. ומסופקים תנאי התחלה. תנאי ההתחלה שלנו, x0 שווה ל-0, y0 שווה ל-0, כלומר ב-t שווה ל-0, הגוף נמצא בראשית הצירים שלנו, ו-vx0, כלומר מהירות בציר x בזמן 0 היא 0, ומהירות בציר y בזמן 0, שווה גם היא ל-0. תאוצה, נרצה למצוא את המהירות, נבצע אינטגרציה. V שווה לאינטגרל על AX DT X כובע, כלומר אנחנו מבצעים אינטגרציה על החלק ה-X של התאוצה לפי T, וזה הרכיב של X כובע של המהירות, ועוד אינטגרל AY DT y כובע. במקרה שלנו, v שווה לאינטגרל של 2 dt x כובע, ועוד 4 dt y כובע. האינטגרל של 2 dt הוא פשוט 2 t, אבל אסור לשכוח, 2 t ועוד קבוע. כלומר, התוצאה של הדבר הזה היא 2 t ועוד C. לעומת זאת, 4DT זה 4T ועוד C. נקרא לזה C1, כי זה לא בהכרח חייב להיות אותו קבוע. אם אנחנו רוצים לכתוב ביטוי למהירות כתלות בזמן, אנחנו חייבים למצוא את C. אנחנו לא יכולים להשאיר את זה כביטוי כללי שתלוי ב-C. להגדיר C באופן מדויק, נוכל רק אם אנחנו משתמשים בתנאי ההתחלה. אם אנחנו נציב t שווה ל-0, אנחנו רואים שהמהירות בציר x היא c, והמהירות בציר y היא c1. עכשיו כשאנחנו מסתכלים על תנאי ההתחלה, המהירות בציר x ב-t שווה ל-0 היא 0, והמהירות בציר y ב-t שווה ל-0 היא 0. ולכן גם c וגם c1 הם אפסים. שוב, את הקבועים אנחנו קובעים באמצעות תנאי ההתחלה, קבועי האינטגרציה. ולכן המהירות v שווה ל-2t. x כובע ועוד 4t y כובע. באותה מידה, כאשר נרצה למצוא את הוקטור R, כלומר את וקטור המיקום, נעשה אינטגרציה על הרכיב ה-x של המהירות ועל הרכיב ה-y של המהירות לפי t. R שווה ל-2t dt אינטגרל, כל זה x כובע, ועוד 4t dt, כל זה אינטגרל y כובע. האינטגרל על 2t הוא פשוט 2t בריבוע חלקי 2, כלומר t בריבוע חלקי 2, ולא נשכח קבוע. האינטגרל על 4t dt הוא 4t בריבוע חלקי 2 ועוד קבוע, כלומר 2t בריבוע ועוד קבוע אחר. שוב את הקבועים נמצא על ידי תנאי ההתחלה. המיקום ההתחלתי של הגוף,
כלומר, אם אני אציב כאן t שווה ל-0, בציר x יהיה c, אבל אני יודע שהמיקום ההתחלתי של הגוף הוא 0, ולכן c חייב להיות שווה ל-0. ולעומת זאת, המיקום ההתחלתי של הגוף לפי תנאי ההתחלה בציר y הוא 0. ואילו כאן, אם אני מציב 0, אני מקבל את c1. זה מחייב ש-c1 שווה ל-0. אם כך נוכל לסכם עבור המקרה הזה את הוקטור r. r שווה, אם כך, ל-t בריבוע x כובע ועוד 2t בריבוע y כובע. אם נבדוק, אם אנחנו גוזרים t בריבוע, אנחנו מקבלים 2t, 2t בריבוע אנחנו מקבלים 4t, כלומר אם גזרנו פעם אחת קיבלנו את המהירות, ואם נגזור את המהירות, נקבל את התאוצה. כמובן, המהירות והמיקום עומדים בכללים של תנאי ההתחלה. נסכם. אם נתונה התאוצה, על ידי אינטגרציה אחת נמצא את המהירות, את הקבועים של האינטגרציה נמצא על ידי תנאי ההתחלה של המהירות. וכאשר נקבל את המהירות, נבצע אינטגרציה נוספת על מנת למצוא את הוקטור R, את וקטור המיקום. את קבועי האינטגרציה נמצא על ידי תנאי ההתחלה של המיקום, X0 ו-Y0.